שלום לכולם וברוכים הבאים לקורס הבא של חברת מנקייטס. אני עופר שלי והולך להעביר לכם את השיעור הבא. אז בואו נתחיל. אז הסרטון הזה הוא בדיוק המשך של uh, חלק 9 וחלק 8 חבר'ה, ככה שאתם חייבים לראות אותם כדי להבין איפה אנחנו נמצאים. בדיוק הסברתי איך מתקנים את האקספרס ואיך הוא עובד מול ה-HBS ועוד. Uh, עכשיו קודם כל, אם אתם צריכים תמיד לחזור לסרטון הקודם, תמיד אמור להיות לכם אייקון של איי, או כאן או כאן, שאפשר לחזור לסרטון הקודם. עכשיו, אם אתם רוצים לראות את כל העונה מלכתחילה, וזה נכון לכל סרטון שאני מראה לכם, פשוט חבר'ה, תכנסו לאתר שלנו, COIL, נניח כרגע אנחנו מבונת אשה, תלחצו עליו, אתם תראו את כל העונה, ותוכלו גם לחזור לסרטון הקודם. גם למטה כתוב לכם איזה חלק זה, אז תודיעו שמקודם זה הסרט, החלקים הקודמים. ונניח אני אשלח אתכם לעונה 4 כדי לדעת מה זה אובייקט, כי בסרטון הזה אתם צריכים לדעת מה זה אובייקט. אז פשוט אתם לוחצים על עונה 4 ורואים נגיד את הסרטון הראשון בשביל להבין מה זה אובייקט, אם אתם לא סגורים על זה. אז זהו, זה לגבי זה. ומה שאני הולך להראות לכם היום, זה איך אנחנו עושים רשימה כזאת למשל, על ידי מרח שאנחנו נקבל, ומה כזה של Json, מרח עם אובייקט, עם אובייקטים. ונציג את זה עם ה-HBS, האקספרס והנועד -No JS. אז בואו נתחיל. אוקיי, okay, אז uh, תזכורת קצרה, אני מזכיר לכם שאמרנו שה אומר אם אנחנו מגיעים ל-slash להפעיל את האינדקס ראוטר, ואם אנחנו נסתכל למעלה, האינדקס ראוטר זה בעצם זה הקובץ אינדקס.js והאינדקס.js אומר אם זה-slash, תפעיל את הקובץ אינדקס של hbs זה גם מה שכתוב לו ב-ab.js דרך אגב, שיפעיל קבצי uh, hbs, זאת אומר view engine hbs. וכרגע זה מה שכתוב לנו ב-HBS, אני מזכיר לכם, העברנו את הטייטל, את היוזרנם, עוד שניה אנחנו נעיף את היוזרנם ונשתמש בטייטל אחר. עכשיו, כדי שנוכל לבצע את הרשימה הזאת, אני הולך להשתמש בדבר הזה שנקרא Bootstrap. שימו לב גם כשאני שנמליץ על קורס של Bootstrap 4.1, כי יש גם את 3, שזה קצת שונה. אוקיי, זה הבעיה עם Bootstrap דרך אגב, שכל שנים וחמישים משנים את ה... איך עובדים או לא, כרגע נמצאים ב-4.1, או כבר איזה שנה וחצי, אבל צריך לשים לב לדבר הזה עכשיו, שימו לב, כדי שנוכל לחבר את הבוטסטראפ, אנחנו נחבר אותו ב-Layout HBS. ה-Layout HBS זה הקובץ הראשון שפועל, ואז הקובץ לפי ה-JS ניתן ממנו. את רואים כאילו איפה שבאתי זה בעצם איפה שהוא ניתן את האינדקס HBS במקרה שלנו. אז אנחנו כאן הולכים להוסיף עוד שנייה CDN, קובץ CSS חיצוני של בוטסטראפ. די דומה שנעשה CDN ל jquery אז אני הולך לבוטסטראפ, אוקיי? תגיעו לגט בוטסטראפ. אוקיי? Okay, getbootstrap.com. אני לוחץ דאונלוד חבר'ה. ולמטה, שימו לב שיש כאן כל מיני דברים של CDN, מה שמעניין אותנו זה הלינק, אוקיי? Okay, זה השורה הזאתי רק של הלינק שקשור ל-CSS, אני עושה העתק. ואצלנו בקובץ layout HBS, אני פשוט מדביק אותו. עכשיו אחרי שהדבקתי אותו, כדי להיות סגור על זה שיש לי באמת bootstrap חבר'ה, תחזרו שנייה אחת לאינדקס.js, אה סליחה. לאינדקס HBS, אוקיי? Okay? ואנחנו נוסיף כרגע כפתור, שיהיה לו קלאס שקשור לבוטסטראפ. וככה אני נסגור את זה שהבוטסטראפ עובד אצלכם. נכתוב כאן, נגיד סתם קליק מי, רק כדי שנראה מה שכתוב על הכפתור. ואני מוסיף לבטון קלאס שהוא בילד אין מתוך הבוטסטראפ. אתם תראו את זה אחר כך שכל מיני קלאסים מוכנים, זה גם לרספונסיביות וגם כל מיני דברים עיצוביים נחמדים למי שלא מגיע מעולם העיצוב. אז נגיד אתם כותבים BTN, רווח, כל מה שאמור לעשות לכם חבר'ה, וורנינג, מה שאמור לעשות חבר'ה, זה להציג את הכפתור כרגע בצהוב אם זה עובד. אז אני מזכיר לכם ללכת לדיבאג, לוחץ על הפליי, לוחץ על Node.js, כי אנחנו פה מפנים על Node.js, וכשאני אלך לקובץ שלי ואפעיל אותו, אתם אמורים לראות את זה עכשיו עם כפתור צהוב כזה. אם הגעתם למצב הזה, אתם מצב מצוין, ומכאן אנחנו ממשיכים. אוקיי, okay, הצעד הבא שאנחנו הולכים לעשות, חבר'ה, כדי שנוכל לקחת איזושהי רשימה, אנחנו ניקח איזה מערך, שימו לב, כנסו לאתר Mankeyz, אוקיי, okay, Mankeyz.co.il, בדיוק כמו ששמעתכם מקודם, שימו לב שיש לכם כאן, אה, בקו, בתפריט, חומר עזר לתלמידים, תלחצו על זה, אם תרדו למטה, תראו שיש לכם כתוב לינק ל-Json API, תלחצו על זה, Json Forbes VIV, פשוט אה, זה Json שהבאתי מ-Forbs. ופשוט תעתיקו את כל המערך הזה, אנחנו ניצור עוד שנייה משתנה ונשווה אותו למערך. תחזרו לאינדקס.js ניצור אצלנו משתנה, הוא אמור להיות למעלה, אבל כרגע כדי שיהיה לנו פחות בלאגן, אני אצטור אותו כאן למטה, אוקיי, אבל בתכלס באמצעות הוא היה כאן אה, למעלה. נקרא לו עובר, אה, נגיד vip.ar, כאילו מלשון Very Important People, ואני אדביק את זה כאן, אוקיי, אחרי השווה של ה-VIP ואנחנו עוד שנייה נעביר את ה-VIP AR הזה כמשתנה לאינדקס שלנו. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. עכשיו רק כדי להיות שתהיו סגורים על זה, עוד כמה סרטונים, אני אראה לכם איך אתם עושים REST API, מה שנקרא בעצם AJAX, איך אתם מתחברים דרך request לאיזשהו שירות אחר, שיחזיר לכם JSON בדיוק כמו המערך הזה. אם תשימו לב דרך אגב, המערך הזה מחזיר, הוא מכיל בתוכו אובייקטים. עם שם, כמה שווה כל אדם, תאריך לידה שלהם, אוקיי, ככה איזה חמישה אנשים. ועכשיו, שימו לב איך אני מעביר את ה-VIP AR הזה. אז קודם כל, את ה-user name עופר, אפשר להעיף. את הטייטל עוד שאנחנו נשנה אותו למשהו אחר, אבל את זה אפשר להעיף. נכתוב מקף תחתון, בואו נגיד שנקרא למשתנה זה AR. זה בעצם יהיה השם שלו באינדקס HBS עצמו. אז תראו את זה עוד שנייה. והוא יכיל מן הסתם את ה-VIP AR. עכשיו המשימה הראשונה שלנו תהיה, נגיד להציג את השם ביל גייטס ואת השווי שלו. אז אני עובר לאינדקס HBS, את ה-H2 של היוזרנם אני מעיף אותו, אין לנו צורך בו. ובואו נניח שאני רוצה לשים את השם של ביל גייטס בתוך תגיד H2, כדי שיהיה לנו קל לראות את זה, אז אני פותח את H2. אני פותח את ה ההנדל-ברס, אוקיי? את הסוגריים המסולסלות האלה פעמיים. ואנחנו יודעים שהמשתנה שלו נמצא בתוך ה-AR. אוקיי, ה-AR וה-P, ראינו שעברנו אותו לתוך הפרמטר שנקרא AR, אז פשוט כותב AR. עכשיו שימו לב, על פניו זה נשמע שזה מרח, שנפתח סוגריים מרובעות ונכתוב כאן 0. אז לא. בהנדל ברס, עד כמה שזה נשמע מוזר, וזה באמת מוזר, צריך לכתוב נקודה 0, כאילו שאני מדבר עם תא 0, ואז נקודה, הפרמטר שאנחנו רוצים לדבר איתו, במקרה הזה name. אתם יודעים מה? בואו נעשה גם את ה... אתם יודעים מה? נתחיל עם זה. אני אעשה רפרש להשרת, שימו לב, לעשות רפרש עם להשרת אחרי שאתם מפעילים את הדברים הללו. אני אעשה רפרש, ואתם יכולים לראות שכתוב לכם פתאום כאן ביל גייטס. בואו נוסיף גם את ה... כמה הוא שווה. טוב, אז אנחנו נעשה את זה זריז. אני מוחק את הכל. אני לא יכול להשתמש כרגע בבוטסטראפ. אז אני עושה דיב קלאס רואו. מי שרוצה יכול לעשות את זה בעונה השנייה שלי, יש לי שם סרטון אחד שמסביר על אמנם על בוטסטראפ שלוש, אבל ואז בתוך ה-ROW, מה שאני הולך לעשות, אני הולך לפתוח DIV-Cלאס שהוא שווה לכל SM6. רווח CART, CART זה אומר שזה יעשה כזה מסגרת, אתם תראו את זה עוד שנייה, את המסגרת שהוא הולך לייצר. לאחר מכן אנחנו מייצרים שם עוד DIV כדי שזה ידאג להיות עיצוב נורמלי, אני נותן לו אימג' ואני כרגע אזרז עניינים ואני אסביר מה עשיתי כאן. אז שימו לב, יצרתי כרגע את האימג' והשתמשתי עוד מהמערך, אה, עוד שנייה כאן יהיה את השם של הבן אדם וכמה הוא שווה. ובסופו של רק את הדבר האחד שנקרא float left, זה די דומה למה שאתם מכירים מ-CSS, שבעצם גורם לתמונה להיות בשמאל או בימין, במקרה הזה שמאל, ולטקסט לעטוף אותו, אוקיי? וכרגע זה אמור להיראות לכם ככה. הוספתי גם את ה-style margin רייט -right 10 כדי שיהיה כאן את הרווח הקטן הזה. עכשיו, אנחנו משתמשים כבר בתמונה. בואו נעשה שגם הוא ייתן לי את השם. אז אני פשוט מעתיק את זה, עושה קופי, אנחנו יודעים שהשם זה נקודה name, כמו שראינו לפני רגע. ונעשה גם את ה-Wof שלו. הוא עושה קופי, וה-Wof יהיה כאילו Wof נקודתיים, ו-Wof, ועוד שנייה אנחנו נעשה שזה יעבור על כל המערך, אבל רק אני רוצה לראות לכם שזה עובד. נעשה רפרש שנייה. ואתם רואים שכתוב ביל גייט 90 ביליון, אם הייתי שם אחד, אז זה היה מראה לי את הבא ברשימה, אוקיי? כרגע זה, הראשון זה הביל גייטס. הבא ברשימה, אם נסתכל על זה, זה לצורך העניין רון בופט. ויותר משהו שאני עשר רפרש, אנחנו רואים את רון בופט. עכשיו בואו נראה איך אנחנו עושים אה, לולאה על כל הרשימה בקלות דרך ה-HBS. עכשיו, כל מה שאני צריך לעשות, חבר'ה, אני יודע הרי שאני רוצה לשכפל את ה-Dev-Case כל SM6. דרך אגב, SM6 אומר שהוא תופס 50%. אחוז. עקר אמרנו שזה המסגרת שראיתם, אז אני רוצה שזה יתחיל מכאן השכפול, אז אני פותח את ההנדל ברס שלנו, אני כותב אשטג איץ', וזה די דומה עכשיו לפור אין AR, כמו שיש בג'אווה סקריפט רגיל, רק כאן אני כותב איץ' ואת השם של המערך, אני אומר לו איפה זה מסתיים, הרי זה מסתיים כאן, אתם רואים הדיב מתחיל כאן ומסתיים כאן, אז אני רוצה בסוף של זה שהוא יסגור אותו. ועכשיו לא צריך לתת אימי... אייטם נקודה אימג' או אייטם נקודה נאם, הוא מכיר כבר אוטומטית את המאפיינים של אותו אובייקט שעובר עליו באותו רגע, אוקיי? זה נחמד ביותר לפי דעתי, אה, וממש אה, מגניב. אתם יכולים דרך אגב לראות את עיתונה 4 שלי, מספרון 5 עד 8, זה יותר מסביר את העניין הזה של JavaScript רגיל, ואיך עוברים על אה, לולה, על מערכים של JSON, אבל מי שמכיר את זה, מבין עכשיו כבר את הטירוף, באמת הטירוף של השפה הזאתי. אני עושה רפרש. אני אעשה כאן רפרש גם כן, ושימו לב, קיבלתי את הרשימה. דרך אגב, ה-SM אמר שזה עד שמאל, כלומר, אם אני אעשה את זה במצב סמארטפון, אני מצליח, אתם רואים, זה הופך להיות 100% כבר, זה סתם רק כדי שתבינו מה זה, מה התכוונתי ש SM. אוקיי, וראינו שזה עובד. אה, רק נוסיף כאן טייטל, דרך אגב, אני שיניתי אותו כבר באינדקס.js שלי ל-VIP, אז אני אכתוב כאן טייטל, שיהיה לנו. אפשר לשים אותו גם בתוך h1, אבל אתם יכולים לראות כאן שכתוב vip. אפשר גם לשים את ה-h1 כאן, אבל אני אעשה את זה כאן כדי שזה יהיה תקני. ושיעור הבא כבר, אני אראה לכם גם עוד כל מיני פקודות של hbs כמו if, ככה שתעשו קונדישיינים, ועוד כמה דברים שחשוב שתדעו. נעשה מפרש, נפעיל את זה כאן, ואנחנו עוברים לראות את ה-vip. אז זהו, עד כאן חבר'ה, ונראה אתכם בסרטון הבא. רק תעשו לייק, תעשו לי טובה, ותודה לכם. אתם מוזמנים לבקר אותנו במנקיס.il יש לכם שם וממתינים לכם מאות סרטונים על הנושאים הבאים שאתם רואים כאן למטה ואם אהבתם כמובן תעשו לייק לסרטון אז נתראות ונתראה בסרטונים הבאים